כתוב על זה. התחנה הבאה הוא אוניברסיטה, מגדל אשכול. חייבים לתקף את הרב-קו במכשיר הכרטוס ונמנעים קנס כספי גבוה.
שלנו. יערי. התחנה הבאה, יערי, מלאב. חייבים לתקף את הרב-קו במכשיר הכרטוס. התחנה הבאה, טכניון, מעונות נלדי אמריקה. טכניון, בית ספר להנדסאים.
אתם נוסעים חינם. כשיש לכם חופשי חופשי, חייבים לתקף את הרב-קו בכרטיס הכרטוס ונמנעים מקנס כספי גדול. טכניון, ביו-טכנולוגיה ומזון. התחנה הבאה, טכניון, הנדסה פנימית. טכניון, הנדסה פנימית.
התחנה הבאה, טורבדו, מרכזי. באפליקציה או שיש לכם רב-קו, חייבים לתקף את הנסיעה במכשיר הכרטוס ונמנעים קנס כספי גבוה. טרומפלדור, כיכר דוד. שמחה גולה.
לצד השני. התחנה הבאה, דרך חיפה, גם אם אתם נוסעים חינם.
דרך חיפה.